חוץ מהשיגרון של פי האנוכית, שזה נהיה היום שיגרון שם רחם, דבר כזה היה פעם בספרדים, הרי אני בראתי את העניין. השערות שמביאים פי האנוכית, רובם ככולם, שיער שמגיע מעבודה זרה. זה כמה, מחילה מקוות תורתו, הרב גרוס, זה לא שדיברו על זה שזה שערות של עבודה זרה, הרבה הרבה, אשכנזים, ליטאים, חסידים, הפסיקו לחבוש פאה נוחית, שרם ישראל. הם הולכים כולם עם מטפחת, איזה יופי היה. פתאום בא הגרוס הזה, והתיר את הפאה, ואז חזרו בחזרה. אני ביררתי את הנושא, טוב טוב, ביררתי. דרך כל מיני אפשרויות. מתברר לי 100% שזה מגיע משיער של עבודה זרה. אדם שקונה פאה נוחית בבית, אחר כך לא אגיד למה יש לי צרות, למה יש לי דברים, הנה יש לך עבודה זרה בתוך הבית. אז ככה, צערנו הרב, ככה הוא עשה וגרם לנו לקלקול. הם הפכו את הוויכוח הזה של פאה נוחית לוויכוח בהשקפה. כביכול, אישה שולכת עם מטפחת היא מזרוח ניקית, כביכול. זה חרדית, צריך לדעת פאה נוחית, איזה שטויות אלו. זה אדם שהולכת עם כיסוי ראש, זה בנות ישראל צנועות. מה התורה התכוונה? הוא פרע את ראש האישה. מכאן למדנו, צריך אישה צריכה להיות כיסוי ראש. שצניעות. התורה התכוונה צניעות כזו, פאה כזו, התורה התכוונה. בוא, סתם, שכל היגיון, חוץ מהפוסקים שאנחנו הבאנו, סתם, גם היגיון. גם הבית האור, הרבה חשבו שהשיטי גיבורים מתיר לצאת רשות הרבים בפה הנוכחית. וזה טעות, זה לא נכון. הוכחנו את זה בלכות אוסף שבת כך א', חלק שלישי, בדיני ההכנה לקידוש. ששיטי גיבורים מתיר רק לצאת לחצר מפה הנוכחית. אבל לא הייתי ברשות הרבים. הבאר שבע ועוד אחרונים שככה הבינו מדבריו, לא שמו לב לדבר הזה. הוא יתיר רק לחצר, לא לשות הרבים. אז גם היתר הזה כולו מפוקפק. אבל זה שיגרון של הבנות, מה לעשות? הוצאות באנוכית. בשם השם נעשה ונצליח, we're very excited to offer you the new Bezat Hashem app 3.0. It's a newer, faster app, full of Torah, lots of Kedusha, by the shiurim that we do, myself, Rav Ephraim, Rav Chaim, where you'll have also newer features, where you're able to use the app while you're using other applications on your phone. You'll be able to share the lectures directly from the app. You'll be able to donate online and support our Q'uv and our Torah work that we're doing. And the most exciting feature is that you'll be able to actually ask questions directly on the app and get answers from the rabbis directly from the app. This is something unprecedented, and Baruch Hashem will be able to offer it. Thank you again for all of your support. Check it out. Make sure you have the kosher Torah that will re-energize your neshama each and every single day. Kol tov, b'chavat l'cha.